סיפורו של גוש עציון. כמה אנשים באמת מכירים את הסיפור הזה? בואו נראה. איזה יישובים יש שם בגוש עציון? אני מכירה רק את גוש עציון, גוש עציון. אני יודעת מה זה שוק הכרמל. יש כמה גושי עציון. מיצד. לא. את בכלל תעמדי בפינה. מה זה המקום הזה? אולי זה מבצע או משהו שהיה פעם? זה מצדה. מצדה הרבה יותר גבוה. זה מזכיר את העלייה לחרמון, אבל זה לא... יכול להיות סיני? בצפון איפשהו. זה בדרך לתל אביב מבאר שבע, איפשהו יש דבר כזה. זה הר געש. הר געש? לא הר געש, רק לקרוא הרחוב הזה. חירייה? הגבעה הזאת, מה זה מזכיר לך? קצת את חירייה? מה? קצת את חירייה? לא. לא. זה תל הרודיון. זה הרודיון. מי בנה את הרודיון? ממש לא מוכר לי. אין לי שמץ של מושג. לא, אין לי מושג. אז זה הורדוס. הורדוס, אני לא כל כך מכיר ולא יודע מה קשור אליו, אבל... שם הוא בנה ממש ארמון. הארמון נמצא ממש שמה? בפנים. אם ככה הוא זכה אם בנו בשבילו דבר כזה. איפה קבור הורדוס? זה ברור. אין לי מושג. הוא נגבר שמה בפנים? כן. הוא עדיין שם? הוא עדיין שם, כן. יאללה, קומו לכמה שעות מהספה בסלון ותנו מתנה לנשמה. בואו למסע חווייתי באחד האזורים המרתקים והיפים שיש לארץ ישראל. בואו להיחשף לנופים, לאנשים, לצבעים, ריחות, יקבים וכל כך הרבה דברים. יהודה ושומרון זה פה, אז בואו.